בוקר טוב ג'מעה. קיבלתי הודעה בפרטי מאיזה ידידה, אומרת לי למה רק על התימנים אני יורד ואני מספר בדיחות וזה לא יפה, זה פוגע, כי בעלה מרוקאי והוא כל הזמן רואה את הבדיחות שלי על התימנים והוא יורד עליה. הנה האבזים שלי, הנה האבזים, הנשמות שלי, פק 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 פק, אבז וז וז, אבז וז וז, יאללה, הולכים לשחות, יאללה, יפים שלי. בקיצור, אמרתי לה, טוב, אני אספר על מרוקאים, מה הבעיה? אז הבטחתי לה ואני אקיים, אולי היא תבוא לבעלה בהפתעה היום. בקיצור, רומניה, פולניה ומרוקאית יושבות בגינה ומדברות ואומרות, מעניין מה יקרה אם אנחנו לא נכין אוכל לבעלים שלנו. נראה מה יהיה, נראה מה הם יעשו. אמרו, יאללה, ניפגש בעוד 4 ימים. טוב, חזרו, נפגשו אחרי כמה ימים, הרומניה אומרת, וואלה, ביום הראשון הוא בא, ראה אין אוכל, התעצבן, יצא מהבית, הלך לאכול בחוץ. ביום השני בא, ראה אין מה לאכול, התעצבן, יצא מהבית, הלך לאכול בחוץ. ביום השלישי לא ראיתי אותו, לא בא, לא כלום. הפולניה אומרת, וואלה, באמת אצלי הוא בא, ראה אין אוכל, התעצבן מאוד, יצא החוץ, הלך לאכול בחוץ. ביום השני ראה אין אוכל, התעצבן, יצא לאכול בחוץ. ביום השלישי לא ראיתי אותו. המרוקאית מסתכלת עליהם, אומרת להם, ביום הראשון לא ראיתי אותו, ביום השני לא ראיתי אותו, ביום השלישי ככה נפתחה לי דיפה עין, ראיתי אותו כזה מטושטש. אז גברת תימניה, באמת, תספרי לו את זה ושיהיה לך רק בשמחות, אמן. ויש עוד מלא על מרוקאים, אל תדאגי, תגידי לו שיש מלא מלא על מרוקאים. אז שיהיה רק בשמחות, אמן, ביי.